אסף, אני בוגר צ'ק פוינט סקיוריטי אקדמי. אני בוגר מדעי המחשב בטכניון, עבדתי לפני זה ב-IBM, מלנוקס. כיום אני מפתח תוכנה לזיהוי התנהגות של אפליקציות למובייל, דבר שעוזר לזהות מלווירים למובייל. שמעתי על הקורס בערית תעסוקה בטכניון, והחלטתי ללכת אליו בגלל שהרגשתי שהוא מקנה לך כלים שהתואר לא נותן לך. הרגשתי שלאחר הקורס, אני וחבריי לקורס שובצנו בתפקידים טובים, תפקידים שלאחר התואר, עם חיפוש עבודה, לא הייתי מגיע ללא הקורס.